כשאני אומרת ה6 באוקטובר, מה עולה לכם לראש? וכשאני אומרת ה8 באוקטובר, מה עולה לכם לראש? במהלך המתקפה הרצחנית של חמאס ב7 באוקטובר, נחטפו לרצועת עזה 250 אזרחים וחיילים. ואחרי ההלם הראשוני, זה מה שעובר לי בראש. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. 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 כשאני יוצא מזה אני קונה מתנות לכולם. כשאני יוצא מזה אני איש חדש בעולם. כשאני יוצא מזה ואני יוצא מזה סולם זהב בקצה של בור, הגוף יש לו סוף, והנשמה אין לה סוף, אין לה סוף. כן, לשינוי לצמוח. אל תפחד מהפחד. את מי אני אוהב אותך אותי? למי אני נאמן לחולים? באים עוד אנשים. זה יפה. נראה לי מתגלית. What's your name? Shachar. David. David and? After the 7 October, me and all my family lives in Israel, so this was really complicated. We saw all the problems. It was really wow. But in France there is a lot of anti-Semitism. They hate the Jews in France. So they tell that Hamas is not a terrorist, a good politician. We came to help in Israel. We are volunteer. קח אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ. קח עוד שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפרקות. להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, ולאושר הנוגע, בעומק הכאב. עכשיו צריך להפריד ולהפריד רק את הלב ואת מה שסביבו. אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות, מן הקצה לקצה. הגעתם בכלל כאילו להתנדבות הזאת? יש עמותה בארץ שנקראת לקט ישראל. הם מתחילת המלחמה, אפילו לפני, מתחילת המלחמה בגדול, הם ממש מרכזים את כל ההתנדבות. אם זה התנדבות חקלאית ואם זה מארזים כמו שאנחנו עשינו, שיושבים ומרכזים את כל האוכל. חלק ממנו הולך אחר כך לתרומה, חלק הולך לסופרים, ואני לא יודעת אם שמת לב, אבל היום בסופרים כשאת הולכת, את רואה שהכל, יש דגש עליו מיוצר בחקלאות ישראלית. זאת אומרת, המלחמה היא הביאה איזשהו דגש על כמה החקלאות זה עולם עצום, כאילו, בחיים לא הייתה כזאת כמות של מתנדבים. עכשיו שאנחנו 4-5, עוד מעט חצי שנה מתחילת המלחמה, וכמות המתנדבים היא לא יורדת, כאילו, זה מטורף. מה שכאילו כל האזרחים במדינה הזאת עושים, ממש מטורף. אהלן, קוראים לי רותם, ובתחילת המלחמה הצטרפתי לקבוצת וואטסאפ שכונתית שנקראת מבשלים לחיילים באהבה. ואז חברה שיתפה אותי בקבוצה שמישהי מהבניין שלה פתחה.
ואז אמרתי, אוקיי, יאללה, וזהו. עכשיו, מה שקורה שם זה שזה מישהי מטורפת, שמגיעה ממש לרס"פים המסוימים בצבא, ממש לגדודים, בדיוק, הם פונים אליה עם דרישות שהם רוצים, יותר מנות חמות, הם נכנסים לזה, הם יוצאים, כל מיני דברים כאלה. אז זה ממש מגיע, כי זה כאילו מבאס אותם להכין, וזה נשלח לאנשהו, ואת לא יודעת אם זה מגיע או לא מגיע. וככה זה בדיוק מגיע לאן שצריך, וזה מטורף, ואחר כך הם שולחים תמונות ותודה, וכאילו זה ממש, זאת גברת מיתוג, היא מכינה לנו, תראי מה שאת מכינה. שני, תראי. למה זה דבר? זהו, ואז לסובב איזה שמן שיהיה גם על הצדדים. בסדר? אני אשים לך שאני עייפה לפעמים כאילו אני ביום חמישי, זה גם סוף השבוע, אז אני כבר עייפה, ואני קמה ממנוחת צהריים ואני אומרת, אין לי כוח עכשיו להתחיל להכין, וזה, אולי אני אוותר, אולי זה. ואז אני אומרת לעצמי, לך אין כוח, אבל החיילים גם אין להם כוח, והם עדיין נלחמים והם עדיין שם, אז כאילו, מי אני שיגיד אין לי כוח להכין כולה מה? כולה מה להכין? קצת עוגות ואורז? באיזה זכות בכלל אני יכולה להגיד כזה דבר, שאין לי כוח? ההתנדבות והתרומה היא באמת בכל מקום מסביבנו, אם זה השכנים שלנו והתנועות נוער ובתי ספר והחיילים שעושים כל כך הרבה. כל המדינה התגייסה למען הדבר הזה, וזה לא משנה מה הדעה הפוליטית שלך, האם אתה בעד או נגד הרפורמה ואיפה אתה על הקשת בחברה הישראלית. אם אנחנו עושים השוואה בין הפילוג וההסתה שהייתה פה לבין בשנייה שקורה משהו, בשנייה שיש בעיה, בשנייה שיש סכנה, כולם משאירים את הדברים האלה בצד וכולם מתגייסים למען העם שלנו, ואנשים עשו דברים מטורפים ואנשים הקריבו כל כך הרבה מעצמם. טוב, ליל מנוחה וחלום, כבר מאוחר ומחר נקום ונראה איך שמגיע היום בסוף כל לילה. טוב, חושך נפל על הרחוב, רק הירח משאיר את אורו הצהוב, צרצר מצרצר צרצורו שר לילה טוב. טוב, ליל מנוחה וחלום, כבר מאוחר ומחר נקום ונראה איך שמגיע היום בסוף כל לילה. טוב, חושך נפל על הרחוב, רק הירח משאיר את אורו הצהוב, צרצר מצרצר צרצורו שר לילה טוב.